אני רוצה שנעשה... רגע, אני מבקש זכות דיבור. גם אני מבקש. נו, ו... שמעת ו... כרגע לא. מה זאת אומרת, לא? יש דיון או אין דיון? היה דיון, התחלת באיחור של שעה וחצי לדיון. לא, לא, זה לא טיעון. זה לא טיעון, אתה יודע שיש ועדות במקביל. תעשה דיון במקום. אתה יודע שיש ועדות במקביל, אתה לא יכול ככה להתאמר ולשאול שאלות. גברתי היועצת המשפטית, לא יכול להיות שתהיה פה הצבעה מבלי שחברי כנסת. בסדר, אז מה? אז אתה תמשיך להפריע, תהיה בקריאה שלישית. אני עוד רוצה את הזכות להגיד. אני מבקש גם כן מהיועצת המשפטית, אתה לא יכול למנוע מאיתנו לדון. אתה לא יכול למנוע מאיתנו לדון. מה זה בקריאה שנייה כשאנחנו רוצים זכות דיבור? אנחנו רוצים זכות דיבור. אנחנו רוצים זכות דיבור. זאת פשוט חוצפה. אתה לא נותן רשות דיבור. תצאו שניכם בבקשה. עם כל הכבוד, אני לא מכיר שום כלל בתקנון שבן אדם מגיע 10 דקות. מה הקשר? זה לא ירחק. מתי אנחנו מגיעים? זה לא עניין לך מתי אנחנו מגיעים. מה עוד שאתה יודע טוב מאוד שיש ועדות במקביל. אתה יודע טוב מאוד. חצוף. אתה לא תחזיר אותנו למה שעושים השנה ברבע. צאו בבקשה. צאו בבקשה. ביזיון. פשוט ביזיון. ביזיון לצורה שאתם מתנהגים. גלעד, אתה בן אדם שדיבר הכי הרבה בוועדה היום. ביזיון. ביזיון לצורה שאתם מתנהגים. בכנסת באופן כללי, אבל גם היום בוועדה. אתם תקראו לכם להצבעה, ואם תרצו תוכלו לבוא. בבקשה.